מי הודיע לי? שתיים הודיעו, ההתחלה שאתה עשית אירוסי, הראשון, גדליה. והשני, הרב קקוד, שלח לי מזל טוב. קקוד שלח לי מזל טוב, ויהושע עשה אירוסי. והייתי במייקה, ואני הלכתי. אבל לפני כן הייתי איתו בקשר, אז הוא שלח לי מייל, הוא הודיע לי, יהושע עשה אירוסי, מזל טוב. באתי לרב קקוד, אמרתי לו, באתי אליו הביתה. אמרתי לו שהקבוצה, ברוך השם, גדולה. יש אנשים, יש. לא מעט. יש ציבור גדול. אבל הרבנים שמלמדים, יש מעט. מעט. הרב קקוד, הרב דוד, יהושע, הרב טולדנו, אני, לא הרבה. נכון. כולם צוות. צודק, זה קהילה וצוות. קהילה וזה צוות. אמרתי לו, והוא שמח מאוד. הוא אמר לי, כן, צוות. כולם. עוד לא נדלק. זה פה. כל הדרשה שלי, זה צריך להידלק. אני נחכה לו שהוא ידלק, נחכה לו שהוא ידלק. אתה בטח? אתה עולה בטח? לא, בוא. אבל אני לא יכול לראות. אני עובד ככה. בוא לפה, תראה. ככה. שלא תחשוב שיהודי, מתי שהוא מחליט להיות דתי, מחר בבוקר יהיה טוב. אתה מחליט לחזור בתשובה, להתחזק בדת, השם שולח לך ניסיונות. או שהשם בודק אותך, או שיצר הרע רוצה לשבור אותך. יצר הרע רואה, עכשיו אפשר שזו תקופה שיצר הרע רוצה לשבור אותך. זה לא תקופה שהשם מביא לך ניסיון. עכשיו זו תקופה שהשם מטפל בנו בדיוק כשאתה קונה אתרוג לסוכות, אתה עוטף אותו. אז השם, הוא רואה עכשיו זו תקופה חלשה. אם השם מטפל בנו, הוא לא ניסיון כמו אברהם אבינו, לא. הוא עוטף אותנו בצמר גפן, שומר עלינו כמו אתרוג. כמו אתרוג שומר, עוטפים אותו. זו תקופה קשה, היצר הרע גדול. אתה קנית אתרוג, אתה מזלזל בו או שומר עליו? אתרוג. אתה מזלזל? אתה שומר, עוטף אותו, אתה בודק אותו אם הוא חזק? אתה בודק אותו? אתה אתרוג? לא. אתה שומר עליו, עוטף אותו, שומר אותו, וגם קופסה של כסף. שם אותו יקר, שומר עליו. אתה לא בודק אם הוא חזק. אתה לא בודק. אתה לא בודק אותו. אתה שומר עליו. אז היום זו תקופה שהשם שומר על כל אחד מהיהודי. כל אחד הוא שומר עליו. אם אתה מחר מחליט להתחזק, הוא לא שולח לך ניסיון. הוא לא שולח לך, הוא מפחד שאתה תישבר. אז הוא עוטף אותך בצמר גפן. כמו אתרוג, הוא שומר עליך. אבל יצר הרע, הוא לא מסכים. הוא רוצה לשבור. הוא רוצה, אז הוא מביא לך בעיות שאתה תתייאש. זה יצר הרע, לא השם, השם לא. אבל אברהם אבינו השם, המשנה באבות אומרת שהשם ניסה אותו 10 ניסיונות. איזה 10 ניסיונות? איזה? לא כתוב במשנה. במשנה לא כתוב איזה 10 ניסיונות. הרמב"ם אומר, לך לך, זה ראשון, לך לך, זה האחרון. לך לך,
שהשם אמר לו לך לך למקום חדש, והלך לך האחרון לך להר המוריה. זה הרמב"ם. הרמב"ם אומר 10 ניסיונות. שניהם לך לך, לך לך, לך לך, לך לך. עכשיו, לך לך עכשיו, זה לך לך מארצך, מולדתך, מבית אביך, אל הארץ אשר אני אראך. זה בפרשת השבוע. שבת הבאה, האחרונה, בסוף, פרשת וירא, שם גם כתוב לך לך, לך לך להר המוריה, להר המוריה, לעשות עקדת יצחק. מה? אבל תדעו לכם שיש רבנים אחרים שה10 ניסיונות זה אחר. זה לא מתחיל בלך לך. רש"י אומר שהניסיון הראשון זה אברהם אבינו היה בתוך האדמה 13 שנה. בתוך האדמה. הוא ברח מנמרוד. והניסיון השני, נמרוד זרק אותו לכבשן האש. השלישי זה לך לך. זה רש"י, הוא מסביר את זה. אבל רוב הרבנים מסבירים את זה כמו הרמב"ם, שהניסיון הראשון זה לך לך, והניסיון האחרון זה לך לך אל ארץ המוריה. אברהם אבינו, פעם ראשונה שהשם מדבר אליו, פעם ראשונה שהוא מדבר אליו, הרי אברהם אבינו, חכמים אומרים שהוא מכיר את השם מגיל 3. הרבה שנים לפני, אבל שהשם דיבר איתו פעם ראשונה, זה היה בגיל 75. ולך לך. לך לך. בגיל 75 זה הפעם הראשונה שהשם דיבר עם אברהם, 75. אברהם אבינו מכיר את השם בגיל 3. השם דיבר איתו שהוא היה בגיל 75. אתם מכירים את השם באיזה גיל? 3. אתה מכיר, אני מכיר. כבר בגן לימדו אותנו השם בגיל 3. אתם כבר דיברתם עם השם? לא. אפשר לדבר. סבלנות, אתם מתנהגים בדיוק כמו אברהם אבינו, בדיוק. מכירים את השם, אבל לדבר עם השם עוד לא. תדעו לכם, הרב לוצאטו, אני חושב, הוא קבור בקריה ליד ה... הוא קבור ליד רבי עקיבא. יפה מאוד. הוא כותב רבי עקיבא נפטר לפני 2000 שנה, הוא נפטר לפני 200 שנה. ההפרש ביניהם 1800 שנה. יש סיפורים עליהם, על לוצאטו. אבל הרב לוצאטו, שקבור ליד רבי עקיבא, הוא כתב ספר מסילת ישרים. זה סיפור של מוסר. הוא אומר, בהתחלה הוא מספר, הרב לוצאטו אומר, בהתחלה הוא מספר שכל אחד ואחד יש לו, צריך להכיר מה החובה שלי בעולמי. לא חובה על כל אחד בעולם של כולם, לא. כל אחד ואחד יש לו עולם שלו. גם אני עצמי, העולם שלי
כשאני הייתי בגיל 18, או בגיל 30, או בגיל 40, או בגיל 50, זה לא אותו דבר. נכון. בגיל 18, כל אחד ואחד התנהגות אחרת. השם חושב עליך אחרת, וגם אתה מתנהג אחרת. בגיל 30 אתה כבר יותר מבוגר, בגיל 40, בגיל 50, יותר מתבגר. כל אחד ואחד לפי הגיל שלו, עבודת השם. הרב מוצאטו אומר, טוב לכל אחד ואחד, שעה ביום, לדבר עם השם. יחידות. התבודדות. התבודדות. יחידות. התבודדות. יחידות. התבודדות, הרב. התבודדות. זה ברסלב אומרים להתבודד. כן. אבל הוא אומר להתייחד, אולי אותו דבר, לדבר עם השם. רק ברסלב אוהבים לדבר עם השם ביער. ללכת ליער לדבר עם השם. אבל לא חייב ללכת ליער. אתה יכול לעשות חשבון נפש לפני שאתה הולך לישון, לחשוב איך עבר על היום, למה הוא כותב, הרב מוצאטו כותב, שאנחנו כל אחד ואחד צריכים להתקרב לעבודת אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב. להבין למה השם אהב את שלושתם ולא אהב אחרים. מה המיוחד שהוא אהב אותם. אז אנחנו צריכים לדבר עם השם, שזה נותן לנו קשר עם השם. אוקיי. ניסיונות השם מנסה את אברהם אבינו. הראשון, לך לך. לך לך. אם אני אומר לאנשים, יש לך פרנסה פה? יש לך פרנסה? אין לי פרנסה. אתה פה, קשה לך פרנסה. תלך למקום אחר, תקבל פרנסה. תקבל שם. תקבל ילדים. האנשים ילכו. אז איזה ניסיון זה? עוד פעם. רש"י שואל, מה ניסיון? מה הניסיון? השם אומר לאברהם אבינו, לך מהארץ הזאת, למקום אחר אני אביא לך לראות. כן. והשם מוסיף. ניסיון. אם אתה תלך לשם, אני אביא לך שם, אני אביא לך פרנסה, מפורסם. שם זה הכוונה מפורסם. אני אביא לך פרנסה, אני אביא לך ילדים. לראות. אז הוא הלך, אברהם אבינו הלך. מה הניסיון? מה הניסיון? יש אנשים, המצב שלהם קשה, פרנסה, בריאות, ילדים, קשה. אומרים להם, תעבור לאמריקה, ואתה תקבל פרנסה, תקבל בריאות, תקבל ילדים. מה? אתה מסכים לאמריקה. ניסיון? זה לא ניסיון, הנה, לא ניסיון. נכון? ישר, אומר לא. זה כמו אבא, זה כמו אבא, אומר לבן, בוא הנה אליי, שמע בקולי, בוא, אם אתה תבוא, אני אביא לך סוכריה. אם אתה תבוא, אני אביא לך סוכריה. אז הבן אדם בא. הוא בא בשביל שהוא שומע בקול אבא, או שהוא בא בשביל הסוכריה. תותלת. הרמב"ם אומר, זה ניסיון. איך לך זה ניסיון? מה הניסיון? תקשיב. רש"י מסביר את זה, תקראו את זה ברש"י ותקלטו. רש"י אומר שהשם מכיר את הלב של כל אחד ואחד. נכון. השם רצה לראות מה הסיבה אברהם אבינו עוזב את חרן ועובר לישראל. מה הסיבה? כסף? שם מפורסם? או ילדים? מה הסיבה? אז כתוב
זה התשובה. אברהם אבינו הלך כאשר דיבר איתו אליו השם. מה הסיבה שאתה הלכת? מה הסיבה? לא הסיבה ילדים, לא הסיבה פרנסה, לא בריאות, לא כלום. אני הלכתי מהסיבה שאני שומע בקול של השם. זה היה הניסיון. זה היה קשה. זה היה הניסיון. הניסיון היה שאתה תלך, אבל מה הסיבה? אם הוא יראה שהסיבה שלו פרנסה, בריאות או ילדים, אז הוא לא עמד בניסיון. אבל אם הוא יראה שהוא הולך מהסיבה שהוא שומע בקול השם, זה הניסיון. תדעו לכם שהניסיון הזה הוא כל הזמן. אל תחשבו שאברהם אבינו הוא קיבל את הניסיון הזה, לא. כל הזמן לנו, לכולם יש את הניסיון. מה הסיבה שאתה הולך להתפלל? למה אשתי מסתכלת עליי. אז אשתי, היא מסתכלת עליי, אני לא הולך לתפילה מהסיבה שאני רוצה להתפלל. אני הולך לתפילה מהסיבה שאשתי מסתכלת עליי. אבל אני בא לתפילה מאוחר. הם כבר יגמרו להתפלל, אז אני בזמן קורא מודעות. שהזמן יעבור, ואני בא הבית. שלום, הכל. זאת אומרת, אני הלכתי לתפילה לא בשביל השם, אני הלכתי לתפילה בשביל אשתי, שאני מתבייש ממנה. נכון. כל הזמן יש ניסיון, מה הסיבה שבאת ללמוד. מה הסיבה שבאת ללמוד? מה הסיבה? יש חברים. אפשר. מה הסיבה? אם הסיבה באת ללמוד בגלל שמצווה ללמוד תורה, אז אתה עמדת בניסיון. אבל אם הסיבה שאני באתי משעמם, אבל תדעו לכם, עכשיו, תקופה של יצר הרע, מותר לבוא ללמוד בשביל לדבר עם חברים. מותר הכל. היום זה תקופה, גם וגם, היום זה תקופה קשה של יצר הרע, שיצר הרע אומר לך, מה אתה הולך? בבית. תגיד לו, כן, גם וגם. היום זה תקופה, אבל אברהם אבינו הלך נקי 100% בשביל השם. נכון. מה זה במיוחד? עיר קבעת טוב. תגיד... כמה מה? עיר, דברים. כל הזמן. יש בליה בלו. תראה מהגליטים. איך הוא יתקן? אז לא עיר, דברים. יפה. שהשם הוסיף ניסיון. הוא הוסיף, הרב טולדנו מוסיף, הוא אומר, השם הוא מוסיף על הניסיון. השם בכוונה גילה לו פרנסה, שם מפורסם, ילדים, בכוונה. למה? הוא רצה לראות אם אברהם אבינו מתלהב על המתנה, או מתלהב על שהשם דיבר איתו. אם הוא היה אומר לו, לך לארצך, לא אומר לו מה הסיבה, אז אברהם אבינו הולך. הוא הוסיף לו. גם וגם, לראות, אתה מתלהב, הפסקת. זאת אומרת, הניסיון יותר קשה, שאתה מכיר שיש דברים טובים, ובכל זאת אתה שולט בעצמך, והכוונה שלך נגיעה להשם, זה יותר קשה. זה ההוספה של הרב טולדנו. הניסיון השני, שאברהם אבינו בא לישראל, בארץ ישראל יש רעב. מה הניסיון? אברהם אבינו הוא היה מפורסם בעולם. אברהם אבינו. כולם מכירים אותו שהוא מפרסם את השם. הוא רב גדול. אתם תראו, היום התחלנו להגיד ברך עלינו גשם. אם מישהו שכח, צריך לחזור. יש 5-6 שלבים. צריך ללמוד את השלבים של מתי חוזר, מתי לא חוזר. 5 שלבים. אבל צריך לתקן למה הגשם הוא חשוב. שבא רב, דוגמה, יעקב אבינו בא למצרים בתקופת הרעב. יעקב אבינו בא למצרים
כבר שנתיים רעב, נשאר 5 שנים. אומרת התורה שהרעב נגמר. לכבוד יעקב אבינו שהוא בא, הרעב 5 שנים התבטל. מובן? זאת אומרת, רב שבא מביא ברכה. נכון. ואברהם אבינו שבא הביא רעב. כן, כן. אנחנו מכירים רב שיש ברכה, שיש הצלחה. רב בא. עכשיו הפוך, זה הניסיון. השם אמר לאברהם אבינו תבוא, הוא בא לפה, כולם מכירים אותו, מתלהבים. רב בא לפה, בטוחים, עכשיו יש שפע, כמו יעקב אבינו, בא למצרים, יש שפע, אז מתלהבים, בסוף מתאכזבים, אומרים לו אתה צדיק, אולי אתה משקר, אולי אתה מזויף. איך? אף פעם, הגמרא מספרת שאף פעם לא היה רעב, אף פעם. פעם ראשונה יש רעב, ובארץ ישראל. בכל העולם יש אוכל, דווקא בארץ ישראל יש רעב. אז כל האנשים מסתכלים על אברהם אבינו, חושבים על מסויף. ואברהם אבינו עומד בניסיון, הוא לא מתלונן להשם למה. נכון. לא מתלונן להשם למה. אברהם אבינו עשה הרבה גיורים, הרבה גיורים, וכולם ביחד איתו. חרן וכולם ביחד איתו, מכירים שהוא רב גדול. עכשיו הם מתאכזבים, וכולם מסתכלים עליו, אולי אתה מזויף. אברהם אבינו לא מתלונן, מקבל את הגזרה. הניסיון השלישי, שהוא הולך למצרים. כשהוא הולך למצרים, במצרים הוא אומר לאשתו, אני מכיר את המצרים, הם אוהבים נשים ברמה גבוהה. את אישה יפה, אני מפחד שאם נגיד להם שאנחנו בעל ואישה, יהרגו אותי ואותך ייקחו. עדיף שנגיד לנו ששניהם אחים. למה? החוק במצרים אסור לקחת אישה נשואה. אוי ואבוי. מי שלקח אישה נשואה, אוי ואבוי. אבל לרצוח, במצרים לא מתרגשים בלרצוח. אתה מבין? אישה נשואה לקחת אסור, אבל לרצוח זה לא נורא. אז אברהם אבינו אומר לאשתו, אני מפחד שיגידו שאם ישמעו ששנינו נשואים, יהרגו אותי. למה? אותך יחיו. עדיף ששנינו נגיד שאנחנו אחים. התורה מספרת לנו שהם באמת אחים, מאמא. אמא של שתיהם, אחד, ואבא לא. אבא. הר"ן, הוא היה אבא. אוקיי. הם היו דודה. אחיינים. אוקיי. אז אמרו אנחנו אחים. לא שיט. טוב. אבל הגמרא מספרת לנו, אם אתם תקראו, אתם תראו שאברהם אבינו אומר ששנינו אחים מאמא ולא אחים מאבא. צריך להבין מה... אז אברהם אבינו אומר לה ששנינו נהיה אחים. ולביטחון אברהם אבינו מכניס אותה לתיבה. הגמרא מספרת לנו, מכניס אותה לתיבה ודופק בתיבה ובא למכס, והמכס שואל מה יש בפנים. אברהם אבינו אומר למה חשוב מה יש בפנים. אומרים לו זה קשור, תלוי. אם יש בפנים אורז, מס 12%. אם יש בפנים שמן, המס ביותר 15%. ואם דברים יהלומים, 50% מס. כל דבר והדבר והקשר שלו של המס.
אברהם אבינו אומר, אני מסכים לשלם 50% מס. לא צריך לפתוח, לא צריך לפתוח. הם חושבים ופותחים ורואים שיש שם אישה. שואלים אותו, למה אתה בקופסה? אמר להם, אני מפחד, היא אישה יפה. שנינו אחים, אני מפחד. אוטומט מגלים למלך, והמלך לקח אותה. וכתוב בפרשה, שהמלך עצמו נתן לאברהם אבינו דברים כאילו הוא פעם מתחתנים, צריך לשלם, לוקחים אותה, משלמים אז מוהר. זה היום הערבים עושים את זה, שאתה לוקח אישה לחתונה, אתה משלם להורים שלה מוהר. אז אותו דבר, המצרים שילמו לאברהם אבינו רכוש, נתנו רכוש, נתנו לו, והסיבה שהוא נתן למלך את האישה, את אחותו. הגמרא מספרת לנו שאברהם ושרה, מה עשו בתקופה שהם היו? מה עשו? הגמרא מספרת לנו ששתיהם היו מתפללים. אברהם מתפלל להשם, ושרה מתפללת להשם, שהשם יעשה נס ושתיהם יחזרו. אבל אברהם אבינו לא התלונן להשם, למה אתה עושה לי את זה שלקחו לי את אשתי, לקחו. הוא לא התלונן. שרה עצמה, היא אומרת להשם, שאתה דיברת ואמרת לאברהם אבינו ללכת, מחרן ללכת, אני שמעתי? לא שמעתי. אברהם אמר לי, צריך ללכת. עוד פעם, השם דיבר לאברהם, לאשתו הוא דיבר, הוא לא דיבר. אברהם אמר לשרה, השם אמר לי ללכת. השם אמר, בודק אותי ניסיון. יש רעב, עוברים. שרה מאמינה לאברהם, מאמינה לו. אז שרה מתפללת להשם, תציל אותי, שאני עכשיו בתוך הבית של מלך מצרים, פרעה. תציל אותי. גם אברהם אבינו מתפלל להשם, תציל את אשתי. עד כאן בסדר? הניסיון הרביעי זה מלחמת 4 המלכים, 5 המלכים. זה אני רוצה לדבר, זה. כל זה היה הקדמה, אבל על זה אני רוצה לדבר. היטיב בעבורה, הוא נותן צאן, בקר, חמורים, עבדים, שפחות, המורים, גמלים, הכל הוא נותן לאברהם. למה? לקחו את אחותו למלך. אברהם אבינו עוד לא היה עשיר. בשנייה אחת הוא נהיה עשיר. עכשיו, בשנייה, הוא לפני כן הוא לא היה עשיר, הוא היה פשוט. עכשיו הוא קיבל. אבל השם נתן למלך מצרים נגעים גדולים בביתו. למה? הוא לקח אישה נשואה. אברהם אבינו יש לו גיס. לוט ואברהם אבינו, ולוט, כן, לוט האבא שלו, אח של אברהם. אברהם אבינו לקח את לוט, לקח אותו, וביחד. גם לוט עצמו נהיה עשיר. אברהם כבד במקנה, בכסף ובזהב, וגם לוט
הוא עשיר, יש לו, הוא מרוויח, גם הוא מרוויח. יודע אותה. למה? אתה נתן. יודע אותה. לא, תתך. כן? תתך. יצא. לקח את אשתו, לקח את לוט, באו לישראל. בישראל יש רעב, עבר למצרים. במצרים לקחו את שרה והחזירו את שרה. אברהם אבינו נהיה עשיר, גם לוט השם שלח לו עושר, גם. רש"י מסביר, הסיבה שהוא שתק, הוא יכול לגלות. לא נכון, הם לא אוהבים, הם בעל ואישה. הוא יכול לגלות. מהסיבה שהוא שתק, אז השם שילם ונתן ללוט עושר. אותו דבר כמו אברהם אבינו, צאן, בקר, גמלים. אבל שניהם היו עשירים מאוד, לא יכולים לשבת ביחד. לא יכולים לשבת ביחד. חכמים אומרים שלוט הוא אוכל מכל ארץ ישראל, ישראל אוכל. לא אוכל. אוכל. לא אוכל. פרטים. לא, הכבשים של הכבשים הולכים לבית שלך ואוכלים. הולכים לבית שלך ואוכלים. אברהם אבינו, כולם שואלים את לוט, אתה גונב. זה לא יפה, זה גונב. הוא עונה להם, השם אמר שאת כל ישראל ירושה לאברהם. ואברהם אבינו אין ילדים, הכל ירושה אליי. זה הסיבה שאני מותר לי לאכול מכולם. הפה שלך קטן. אבל התורה אומרת לו, שלוט חושב הכל שלי. למה השם אמר שהוא מוריש לאברהם אבינו, ואברהם אבינו אין ילדים, הוא יוריש לי. התורה מוסיפה, תדע לך, שפה בארץ ישראל יש כנעני פריזי. שמה התורה מוסיפה את המילים כנעני ופריזי? למה? התורה מוסיפה. אז רש"י מסביר שהשם אמר, אני נותן לאברהם אבינו ארץ ישראל, אבל לא עכשיו. שיגמר הזמן של הכנעני, ייגמר הזמן של הפריזי, ייגמר, אז אני אעביר ממך אליו. אבל כל עוד לא נגמר הזמן, אני לא יכול להעביר. אז כל עוד זה, דוגמה. אתה, פריזי זה גוי, כנעני ופריזי, כנעני ופריזי הם גויים ששולטים בארץ ישראל. הם פה, יושבים פה. כן, יושבים פה. זה לא הערבים של היום. עוד לא הערבים, עוד לא נולדו. והכנעני והפריזי? ערבים, עוד לא. זה כנעני ופריזי, זה עבודה זרה. אז התורה מדגישה, דוגמה. אתה מקבל את הבית הזה, נותנים לך. מתי? עוד 10 שנים. מותר לך עכשיו לקחת דברים? לא. עוד 10 שנים שתקבל, מותר לך. זה התורה מספר לך. לא לקח עכשיו, אבל עוד לא, הכנעני והפריזי פה. השם מוריש לאברהם אבינו עוד, לא עכשיו, עוד. אז אברהם אבינו ולוט נפרדים, לוט עובר לסדום. עובר לסדום. עכשיו הניסיון הרביעי. ויהי בימי אמרפל. אמרפל, מי זה אמרפל? מלך. מי זה אמרפל? רש"י מסביר שאמרפל זה נמרוד. נמרוד שלקח את אברהם אבינו וזרק אותו לאש, זה אמרפל.
אמרפל, ציון. רביעי. זה הניסיון הרביעי. אמרפל, הראשון, לך לך, אני מדבר לפי הרמב"ם, לך לך, יש לנו לך לך, רעב, מצרים שלקחו את שרה, עכשיו ערבי. אמרפל. איפה? טוב. אני על זה מדבר, עכשיו אני מדבר. כדאר לעומר. תדעל, זה 4 מלכים. כדאר לעומר, הוא שולט על כל הסביבה. בארץ ישראל. המרכז זה בסדום. כל האזור הזה הוא שולט. יש פה באזור הזה, יש הרבה מלכים קטנים. אחד גדול. רוסיה, פוטין. שי, אני אחזור אליך עוד חצי שעה. יש אחד פוטין, רוסיה, פולין, רומניה, קטנים. יש אמריקה, אנגליה, צרפת, קטנים. אותו דבר יש כדאר לעומר, ויש קטנים. מי זה הקטנים? ברע הוא מלך של סדום. ברשע הוא מלך אמורא. שינב מלך אדמה. שם עבר ובלה. אלה 5 מלכים האלה משלמים מיסים קבוע שנה, משלמים למי? לכדאר לעומר. הם כל 5 האלה בגדו בכדאר לעומר, כבר הם לא משלמים, יש מחלוקת 12 שנה או שנה אחת, לא משנה. הם שילמו 12 שנה משלמים מיסים, שנה 13 לא שילמו מיסים, שנה 14 כדאר לעומר לקח את אמרפל, לקח את כל 4 ועשו מלחמה עם 5. כל אלה חבו לעמק הסידים. סידים זה בים המלח, יש שם לא שדים, סדים. זה מקום שמלא סיד לבן. אתה הולך שם, האדמה, עמק הסידים, זה מקום בטוח אתה מת. אתה מנצח, אתה מפסיד, זה לא משנה. שמה מתים. זה עמק הסידים, מלא סיד. אזור של ים המלח. 12 שנה שילמו לכדאר לעומר. שילמו. 13 שנה מרדו. שילמו מס, עבדו. ובשנה ה-13 מרדו, לא משלמים את המס. 14 שנה
בא כגדל העומר, והמלכים ביחד איתו 4, עוד 3, הלכו למקום של עמק הסידים, ויכו רפאים והשטרות, הם חזקים, נלחמו, הם יודעים את העבודה, הם היכו את הכל, הם היכו כל המלכים האלה החמש ברחו ישר אז לא נקלוט בתוך הארבע כדל העומר, והחמש האלה בומברדים לא משלמים לכדל העומר, הוא אסף את החברים ונלחמו עם החמש. החמש האלה מלך סדום, מלך עמורה, מלך האדמה, מלך צבועי, מלך בלה, כולם וינוסו. וינוסו. כל החמש ברחו. עכשיו, כבר פסוקים, הוא שואל אותי מה הניסיון, נכון? כמה קראנו? עכשיו, 11. כבר 10 זה היה הסיפור. שאל אותי מה הניסיון? אמרתי לו חכה, כבר 10 זה הסיפור. עכשיו 11. לקחו את כל הרכוש ואת כל האוכל והלכו. 12. גם לקחו את לוט ואת הרכוש, שלוט הוא אח של בן אח של אברהם. עכשיו זה החשוב. עד עכשיו זה היה סיפור. עכשיו שלקחו אותו בשבי, זאת אומרת 12 פסוקים בשביל לספר לך שלקחו את הבן אח של אברהם, לוט. לקחו 12 פסוקים. הלכות של שבת יש 12 פסוקים? לא. הלכות של שחיטה יש 12 פסוקים? לא. פה יש לך הסבר ארוך. מה קשור? המס, 4 מלכים, 5 מלכים. תספר בקיצור, יש מלחמה, ולקחו את לוט לשבי. ישר. מה הסיפור הארוך? המס, וזה בתקופה של אמרפל. מה? זה עיתון? חדשות? מה קשור? אתה רוצה לספר לוט שלקחו אותו בשבי? תכתוב ישר. לקחו את לוט בשבי. מה כל הסיפור הזה? וזה הניסיון. מה הניסיון? ויבוא הפליט. פליט. זה עוג. מלך הבשן. רש"י אומר פליט, שתי פירושים. פירוש ראשון הוא נשאר מהמבול. עוג. אבוה. אז כתוב ויבוא הפליט. מי זה הפליט? זה עוג. למה השם שלו פליט? שתי פירושים. אחד, הוא נשאר מהמבול. פירוש שני, הוא נשאר מהמלחמה של הסידים. אין, כולם טבעו, מתו, הוא אחד צריך לברוח. אחד. ברח. הוא רץ, הוא בא לאברהם אבינו, והוא מודיע לאברהם, מי זה אברהם? מה המשפחה של אברהם? עברי. מה זה עברי? עברי, יש מעבר, יש צד ימין וצד שמאל.
יש פה הקבוצה בצד ימין, והקבוצה בצד שמאל. אותו דבר אברהם אבינו. כל העולם בצד העבודה זרה, והוא היחיד העברי בצד של עבודת השם. האחד עברי. חכמים שואלים, מה קשור פה, דווקא פה, להודיע לי שהוא העברי? תגידו, וילך אברהם, לך לך בארצך, אברהם העברי. מה קשור עכשיו? אברהם העברי. עוד פעם. מה זה עברי? מה זה עברי? מעבר. עבר, זה מעבר. איפה אתה? אני בצד השני. בצד השני. ואתה איפה? בצד השני. מעבר. אז אברהם אבינו הוא עברי. מה עברי? כל העולם בצד, מעבר לפה עבודה זרה, ואברהם אבינו בצד של עבודת השם. אז למה כתוב פה? מה זה קשור פה? כתוב עברי. תכתוב שהשם אמר לאברהם אבינו, לך לך. אברהם אבינו שומע בקול השם, אברהם העברי, הוא עזב את העדר הזה, אבל למה פה? עכשיו רש"י אומר, שהפליט הוא מספר, הפליט עוג מגלה לאברהם אבינו שלא נשבע. למה הוא מספר לו? למה? רש"י אומר, הוא רצה לקחת שאברהם אבינו ילך למלחמה. אברהם אבינו ימות במלחמה. למה? זה מלחמה בטוח מתים. ושהוא ימות במלחמה, שרה תהיה אלמנה, הוא ייקח אותה, חתנו. אלמנה, הוא ייקח אותה. רגע. עזוב עכשיו. עזוב. רש"י אומר, אתה תראה, אתה שואל אותי, איך עוג איתה, היא נמוכה. מי גילה לך שהיא נמוכה? אתה לא יודע, אתה חולם שהיא נמוכה והוא גבוה. טוב, אני שואל אותך שאלה אחרת. למה אברהם אבינו הולך למלחמה? אז מה? אז בן אח שלו, לקחו אותו בשבי. אז מה? אני אלך למלחמה, פשימה. כתוב, הפליט, רש"י אומר, הפליט, למה השם שלו פליט? אברהם אבינו ילך למלחמה, הוא ימות בטוח, 100% הוא ימות. והוא ייקח את שרה לאישה. אני שואל את אברהם, בשביל מה אתה הולך? דוגמה, לפני 5 שנים היה שבוי בעזה, שבוי. גלעד שליט. אז אבא ואמא שלו הלכו לבד למלחמה להציל את הבן? לא. ישבו בבית. אז מה אברהם אבינו שומע שאלות, לקחו אותו בשבי, הוא קם והולך למלחמה. מה אתה הולך למלחמה? אתה משוגע? מה אתה הולך למלחמה? הוא חייב ללכת למלחמה? מה, אז הבן של אח שלו בשבי, הוא חייב ללכת למלחמה? לא מאמת. הוא חייב? הוא לא חייב? בסדר, אבל הוא חייב לבוא למלחמה, הוא חייב לו טובה, שהוא שתה במצרים ולא סיפר, אתה צודק, זה יפה. אבל הוא חייב ללכת למלחמה למות, מה הוא ירוויח? מי אמר לך? אתה ראית שאתם מרחם עליו? הוא בא לישראל רעב. הוא בא למצרים, לקחו לו את האישה. מה עכשיו? מה אתה חושב? שהשם גמיש? אתה חושב שהשם ייתן לו מתנות? לא ייתן לו, כבר ניסיון, רעב, מצרים. עכשיו פעם שלישית הוא ימות במלחמה, ימות. איפה כתוב שאברהם אבינו צריך ללכת למלחמה? אברהם אבינו הולך למלחמה, הסיכוי שלו להצליח הוא 0.
מה? זה אמרפל, גדל העומר, זה מלכים חזקים. זה כמו, אתה אומר, אני אלחם נגד רוסיה. מה אתה תלחם נגד רוסיה? חזקים, הם שולטים בעולם. חכה שנייה עם הנס. אברהם אבינו לא יודע יש נס. הוא לא ציווה אותו. אתה מבין? מה קרה פה? זה מה שאני שואל. אני שואל אותך שאלה. אני מבין אותך, אתה מסביר יפה. אם בעזה שלקחו גלעד שליט, ההורים שלו אמונה מלאה בהשם, הם שתיהם הולכים לעזה למלחמה לבד. למה ההורים בהשם? מה ההבדל אברהם? ההורים שלי, למה? מה ההבדל? עכשיו אני מודיע לך, עזה זה קטן. גדל העומר, אמרפל, זה מסוכנים, הם גדולים. זה כמו רוסיה. אתה מבין? בטח, זה רוסיה, זה גדול. אפילו אמריקה מפחדת מהם, ברוסיה. אמריקה מזהירה את פוטין. רוסיה. אתה מסתכל עליו, על פוטין, אתה מסתכל עליו, אתה חושב, הוא טיפש. מסתכל עליו. טיפש. וחדים. ישראל, ראש הממשלה, נתניהו, כל הזמן. כל יום, אתה לא רואה? פחדים. הוא בא עכשיו אונייה חדשה, הוא בא עם אונייה למרכז. סוכן. אז הוא לא, אני אמונה בהשם מלחמה. מה המלחמה? מה? אתה מבין? זה גדל העומר, זה אמרפל, זה לא פשוט. לא פשוט. ואברהם אבינו קם והולך למלחמה. עם אבא. וישמע אברהם אבינו, נשבע אחיו, וירק. וירק זה לקח את החיילים, לקח את כל חניכה. חניכה. כל חניכה. רגע. כל חניכה, סך הכל 318. 18 ו-300 אנשים, 318 חיילים. זה החיילים של אברהם אבינו. רגע. אבל קודם כל, מה כתוב בפשוט? קודם כל, אתה צודק במדרשים, אתה צודק. אבל כתוב בפשוט שהוא לקח את החניכים שלו, את כל החניכים הוא לקח, ילידי ביתו, סך הכל 318. לקח. וירדוף. וירדוף, כתוב וירדוף או וירדפו? זה אחד או הרבה? וירדוף. רש"י לומד שלא היה 318, רק הוא ואליעזר, רק שתיים, אליעזר. אז רש"י אומר, אליעזר הוא שווה, בגימטריה אליעזר, שווה בגימטריה 318, הוא רדף, והבעל הבית שלו לא רדף, אברהם, לא רדף, הוא היה רגוע, רק אליעזר רדף, זה וירדוף, אחד. גם כתוב ויקם, אחד, ויקם, אחד, ומצליח במלחמה. חכמים אומרים שהוא היה נס, הוא לוקח חול, הוא זורק את זה וזה מתהפך לחצים. אליעזר הוא באים את החול, זורק וחצים, וכולם מתים, ובסוף הוא לקח את לוט והחזירו.
כשהוא חוזר מהמלחמה, הוא חוזר, נותן לו מלך שלם, נותן לו לחם ויין. שלם. מלך שלם, זה שם הבן של נוח. הוא נותן לו לחם ויין, הוא נותן לו שתי סיבות, לחם ויין, שתי סיבות. אחד, אנשים שחוזרים מהמלחמה, טוב לתת להם לחם ויין. לחם בשביל שיהיו שבעים ויין שירגעו. זה לאנשים שחוזרים מהמלחמה. הסבר שני, שם אברהם אבינו הרג ילדים שלו. אמרפל זה נמרוד, הוא ילד של חם. אבל יש בתוך המלכים ילדים של שם. שם הוא הבן של נוח. אז הוא הרג, אז הוא שם נותן סימן לאברהם אבינו שהוא מסכים ומחבר לו, אז הוא נותן לו לחם ויין. לחם ויין זה סימן של שלום. שתי הסברים. הסבר ראשון, בשביל שאדם חוזר מהמלחמה, לחם לסבוע ויין להירגע. והסבר שני, הוא נתן לו לחם ויין, לומר לו, אני מחבר לך שאתה הרגת ילדים שלי. בסדר. פה נעצור. אנחנו קראנו בערך 19 פסוקים, לא כל כך קלטנו מה הניסיון. שאלנו, שאלה ראשונה ששאלנו, גם אם אברהם אבינו מצליח במלחמה, הוא נתבע בסיד. טבע בסיד. סיד, עמק הסידים, זה אדמה לא טובה. רש"י מסביר לנו שעוג רוצה שהוא ילך למלחמה, הוא בטוח שהוא ימות. שהוא ימות. למה, השאלה הראשונה שאלנו, למה אברהם אבינו רץ למלחמה שבבית? שאלה שנייה, אמרנו שהוא אברהם העברי. שאלנו מה קשור עכשיו פה עברי, מה קשור עברי עכשיו. עדיף לכתוב עברי מתי שהשם שלח אותו מחרן לעבור לארץ ישראל. אברהם העברי מתאים. שאלה שלישית, סיפרתי לכם שאברהם אבינו היו במצרים ולקחו את שרה, המלך לקח את שרה. מה עשתה שרה, מה עשה אברהם? מה הם עשו? התפללו. אז גם עכשיו תתפללו. לקחו את לוט בשבי? תתפלל, מה אתה הולך למלחמה? אמונה. לא מבין את ההתנהגות שלו. לא מובן, ההתנהגות של אברהם אבינו לא מובנת. מובן? לא הבנתי. בדיוק. אברהם אבינו התפלל כמו שהוא עשה אצל שרה, והשם יעזור לו, ישחרר את לוט. בשביל מה אברהם אבינו הולך למלחמה? בשביל מה? שאלה שלישית. שאלה רביעית, סיפור ארוך, וכל המקומות קצת. הלכות שבת קטן, הלכות שחיטה קטן, הלכות נישואין קטן, הלכות חשובות קטן. וזה סיפור ארוך
בשביל לספר לנו סיפור. בשביל מה? עכשיו אני מסביר את התשובה. עכשיו תשובה, אני מסביר. אומרת התורה, ויהי בימי אמרפל. עוד פעם. מי המלך שבוגדים בו? כדלעומר. בוגדים בו. ובאיזה זמן זה? איזה תקופה של אמרפל? אני רוצה להסביר יותר טוב. למרות יש בעולם יש מלחמות במזרח, יש עכשיו סוריה מלחמות, כל מיני. אני שואל, מתי זמן המלחמה בסוריה המלחמה? מתי זמן? אז כולם אומרים לי, בזמן ששולט אובמה. מבינים? בזמן של אובמה לא קשור, אובמה הוא שם. אבל שבוע הבא יש בחירות, אובמה מחליפים אותו, מחר בחירות, מחליפים את אובמה, ואולי כבר עכשיו אין מלחמה. אז שאני מספר לך, יש מלחמה בסוריה, אני אומר לך, בתקופה של מי? שהנשיא אובמה. אתם מבינים? אותו דבר כמובן. יש סיפור, 5 מלכים שבוגדים במלך כדלעומר, בתקופה של אמרפל, ויהי בימי אמרפל. אמרפל הוא היה. אתה מבין? בדיוק. אמרפל הוא היה, ועכשיו אני מספר לך סיפור ש5 מלכים בוגדים בכדלעומר. אבל לא כדלעומר הוא, לא. הוא אצלו, אבל יש אחד מעליו, הוא שולט. רש"י אומר, מי זה אמרפל? מי זה אמרפל? זה נמרוד. נמרוד הוא בוגד בהשם. הוא הראשון שבוגד בהשם. חכמים, התורה מספרת לנו, פעם ראשונה שהוא בוגד בהשם מתי? אחרי המבול, הוא בונה מגדל בבל, הוא רוצה להילחם בהשם. אני רוצה שכולם יבינו שהסיפורים של התורה, פעם ראשונה שאנחנו שמענו סיפורים של התורה, אדם, חווה, עץ, הדעת, תפוח, נוח, מגדל בבל, כל הסיפורים האלה אנחנו שמענו אותם פעם ראשונה מתי? בגן. בגן הגננת סיפרה לנו את זה מתוק. אדם הראשון, חווה, נחש, תפוח, תיבה, בנה, מסמרים, בנה, צבענו, והדבקנו, ועשינו, ובאנו, ומגדל בבל. כל זה סיפורים של גיל 5. היום אתם מבוגרים, אתם צריכים לקלוט שהסיפורים האלה זה היה גיל 5 סיפור לך. נשארת עם הסיפור הזה עד היום, נשאר לך. זה טעות. זה סיפורים אחרים, יש להם עומק, יש להם גובה, לא סיפורים של גן. מה שסיפרו לנו בגן, זה היה יפה, בגן. אבל לא להיום. אתם צריכים להבין שאם הם בנו מגדל בבל, להילחם בהשם, והשם עקר את המגדל הזה, ובלבל את השפה, בלבל את השפה, יש בזה דברים עמוקים. ולא סתם בנו מגדל, גם היום בונים מגדל. אני הייתי באמריקה, יש מגדלים. אני הסתובבתי בטורונטו, קנדה. יש CN, גבוה. לא, זה מגדל. גבוה. בטורונטו. הסתובבנו למעלה. גם במנהטן
בניו יורק יש את המגדל של הטובים, שניהם. מורות, עשו חדש. את הזירו עשו חדש. 102 קומות. מה? השם פעל, הרז, הפיל, בלבל את השפה, לא. השם משאיר את זה. יש דברים עמוקים שנמרוד רוצה להילחם בהשם. הוא רוצה לעקור את שם השם, לעקור. יש שם השם, הוא כבר עשה פעמיים עקירה. מנסה. פעם ראשונה זה במגדל. לא הצליח. השם החריב את המגדל, הוא בלבל את השפה. שאתם תקראו על המגדל, שבוע שעבר זה היה מגדל. איפה הוא בנה את המגדל? הוא לא בנה את המגדל על הר גבוה, לא. הוא בנה את המגדל בעמק. שם כתוב בפרשה שיש עמק, והוא בנה את המגדל. אם הוא מחפש גובה, הוא היה צריך לחפש הר, ועל ההר לבנות עוד. הוא עשה הפוך, הוא הלך לעמק, למה זה היה מלחמה רוחנית, לא מלחמה גשמית. בגל לימדו אותנו מלחמה גשמית. עשו תיבה, אבל הזוהר אומר שנוח בנה את התיבה במספרים, בדיבור, לא בפטיש ומסמר. שהשם אמר לו 300 אמה, 150 מטר, זה פחות מכדורסל, זה מגרש קטן. כל החיות הכניס בפנים, איך אפשר? והגובה 30 אמה. 30 אמה זה 15 מטר, זה לא מספיק. אבל זה לא לחשוב כמו סיפורים בגן, יש בזה דברים עמוקים. אז פעם ראשונה שנמרוד רוצה להילחם בהשם, זה היה במגדל בבל, להילחם בהשם, והשם עוקר לו את המגדל, הוא מבלבל לכולם את השפה, וזה לא ברור, זה אחד. בפעם השנייה, שאברהם אבינו מפרסם את השם, נמרוד לוקח את אברהם אבינו, זורק אותו לאש. הוא רוצה לעקור את היהודים. הפעם השלישית שהוא רוצה לעקור את היהודי, זה פה. עכשיו, האם בימי רפל? זה פעם השלישית. חכמים אומרים במדרש, רבי אלעזר בן אורקנוס אומר, רבי אלעזר בן אורקנוס אומר, אומר, חרב פתחו רשעים. מי זה רשעים? זה אמרפל. להפיל עני. מי זה עני? לוט. לטבוח ישרי דרך זה אברהם. הם הארבע מלכים נלחמו בחמש מלכים. למה? מה הסיבה? בגלל שהחמש בגדו במס? לא. זה כתוב בפרשה. לא זה. הם רצו לקחת את לוט, למשוך את אברהם, בשביל אברהם, שיבוא אברהם, להרוג את אברהם, נגמר שם השם, נגמר. אברהם אבינו, זה השלישי. אברהם אבינו הוא מפרסם את השם בעולם, מפרסם ומפרסם. נמרוד לא צריך לעקור את זה. למה? השם ברא אדם במקביל נחש. אברהם במקביל נמרוד. יעקב עשיו. יצחק ישמעאל. השם תמיד קדושה וטומאה שווה. תמיד. אף פעם לא יהיה קדושה ככה או טומאה ככה, תמיד. השם עשה אדם הראשון, אדם נחש במקביל. עשה אברהם נמרוד, ישמעאל יצחק, עשיו יעקב, משה בלעם.
תמיד יש לך טוב ורע, תמיד, באותו דרגה, טוב ורע. שיש אברהם, יש נמרוד. הוא רצה להרוג את אברהם, למחוק את שם השם, למחוק. אז הוא רוצה למחוק. אז כל הארבע מלכים רוצים להילחם ולקחת, רוצים להילחם לא בשביל המעש. המעש זה טוב לסיפור בגן. אבל האמת הם רוצים לחטוף את לוט, והם רוצים שאברהם אבינו יבוא והם יהרגו אותו. אברהם אבינו יודע את זה. זה מתאים פה עברית. הוא יודע שהמלחמה היא נגד העברי. פה זה מתאים. עבר ועבר. פה עבודה זרה, עבודת השם. עבר ועבר, אברהם העברי. אברהם אבינו, בחנוכה, אנחנו רואים בחנוכה שהמכבים נלחמו ביוונים. נלחמו. בפורים אנחנו רואים שמרדכי לא נלחם בהמן, הוא התפלל. אסתר ומרדכי התפללו, לא נלחמו בהמן. למה לא נלחמו? זה תלוי. אם הרשע הוא נגד הגוף, תתפלל. אם הוא נגד הנשמה, תילחם. זה הסימן. שהיוונים הם היו נלחמו נגד מה? הגוף טוב. הם נלחמים נגד הנשמה בחנוכה. אז המכבים נלחמו מלחמה. שהמן הוא נלחם נגד הגוף, הוא רוצה להרוג את הגוף. אז התשובה היא תפילה. במצרים לקחו את שרה. מה לקחו? את הנשמה שלה או את הגוף שלה? צריך להתפלל. אבל פה במלחמה, מה רוצה נמרוד? רוצה למחוק את אברהם? רוצה למחוק את היהדות? רוצה למחוק את הנשמה? עכשיו צריך מלחמה. אברהם אבינו יודע את החוק הזה, והוא לא מחפש ניסים, נס, הוא לא מחפש. הוא יודע שנגד מלחמה, נגד נשמה, צריך מלחמה. בלי חשבונות. הוא הולך למלחמה. ככה, השם רוצה שאני אמות? בבקשה, אני אמות. אבל זה החוק. אתם מבינים? זה החוק. אני צריך להילחם. זה הניסיון. האם אתה תעמוד בניסיון הזה ותלך להילחם, או אתה תישאר בבית? עכשיו בבית. שוב פעם. כל הסיפור של התורה זה סיפור פשוט. זה מתאים לגן. אבל יש מעבר שלא רואים את זה. רק שלומדים, קולטים את הבפנים. הבפנים זה הניסיון, אברהם אבינו יעמוד, והוא יודע שזה מלחמה נגד נשמה. צריך להילחם, או אתה יושב בבית. שהוא חזר, ואני רוצה לסיים, דקה שתיים אני גומר. שאברהם אבינו חזר מהמלחמה, אז בהמשך בתורה כתוב שמלך סדום הוציא לחם ויין. לא, הוא סבא שלו זה חם. סבא שלו חם. והוא רוצה להילחם בהשם שנגמור את המבול. עכשיו, שאברהם אבינו, קרא לו, אני מסיים, אני רוצה את הסיכום. שאברהם אבינו חזר מהמלחמה ויש נס גדול, אז כולם התלהבו ממנו, והוא יכול להרוג את כל המלכים, אז כולם אומרים לו, אתה אל עליון, אתה. אתה אל עליון, אתה קונה... אתה הצלחת. לא, זה אברהם. הוא עובד שלו. אתה קנית את השמיים ואת הארץ, אתה עשית הכל. אברהם אבינו, אברהם אבינו אומר למלך סדום, הרימות ידי, אני לא אלוהים, אני אלוהים, לא, אני לא אלוהים. יש אלוהים אחר.
שם הוא קונה שמיים וארץ. המלך חשב, ראה אברהם אבינו, מלחמה, זה מלחמה של הטוב נגד הרע, של הקדוש נגד הטומאה. אז הוא חשב, הוא השם, אתה שולט בעולם, אתה. נמרוד חשב שהוא אלוהים, אתה נלחמת, הפלת אותו, אז אתה אל עליון, אתה. אברהם אבינו אומר, לא, אני לא אל עליון. יש אל עליון, אל עליון, אני עובד שלו. אתם מבינים? עוד מעט יבוא משיח. חכמים מספרים לנו בנביא שבתקופת המשיח יש מלחמת גוג ומגוג. הנוצרים והערבים והמוסלמים יילחמו ביניהם, והם אחר כך, אחרי המלחמה ביניהם, הם יגידו, בשביל מה אנחנו נלחמה? בשביל מה? אשמים היהודים הם אשמים, השניהם יבואו להילחם על ירושלים, והשם ינקום בהם. יבוא המשיח ויציל את העולם, ויציל את עם ישראל. כל העולם שישאר יגידו למשיח, אתה אלוהים, בדיוק כמו אברהם אבינו, שהוא ניצח, אתה. המשיח יגיד להם, לא, אלוקים זה האלוקים. אני הנביא שלו, אני המשיח שלו. אתם מבינים? הנצרות, שבא ישו, הוא אמרו לו, אתה אלוהים. הוא אמר, כן, אני אלוהים. לא טוב. המשיח שיבוא, וכל העולם יראה את הנס שהוא יעשה, את כל מה שכתוב בנביא, אז יגידו, אתה אלוהים. אני לא אלוהים. זה אלוהים. בדיוק כמו אברהם אבינו שיחשבו שהוא אלוהים. אז יש לנו, אני מסכם, יש לנו 4 מלכים. אמרפל, רגע. נמרוד. רגע. 4 מלכים. אמרפל, חכמים אומרים זה 4 שלטונות בעולם. אמרפל זה בבל. הם הראשונים ששלטו בעולם. השני, יווני. אמרפל זה בבל, שולט בעולם. השני זה אריוך זה פרס, ששלטו בעולם. הרביעי זה כדלעומר, השלישי זה כדלעומר, זה הרומאים. זה הרומאים ששלטו בעולם. והרביעי והאחרון זה תדעל, זה אומרים בעתיד המוסלמים ישלטו בעולם. בעתיד הם ישלטו בעולם, המוסלמים, הרביעי. וזה 4 השלטונות בעולם. אחר כך יבוא המשיח וימחק את 4 השלטונות האלה, ויש שלטון יהודי בעולם, ויהיה לכל היהודים שמחה וטובה. אז היום למדנו את הניסיון הרביעי, הוא לא מוכר. רוב הרבנים מדברים על הניסיונות הראשון והאחרון, באמצע, אבל הרביעי לא מדברים עליו. אז היום השתדלנו להסביר את הניסיון הרביעי. נמרוד, נמרוד תמיד רוצה להילחם בהשם, תמיד. יפה. אז זה היה הניסיון הרביעי. זה שליטה של מוסלמים, שליטה. כבר עכשיו אנחנו רואים שהמוסלמים מתחילים לשלוט עוד. אתה באמת? Yeah.